אתה מרגיש שאתה נותן את כולך, אבל משהו עוצר אותך. אתה מביא תוצאות, אתה מנהל אנשים, אתה עובד קשה, אבל עדיין מרגיש שאתה לא במקום שמגיע לך להיות בו. תקרת הזכוכית הזאת לא באמת קיימת, היא רק בראש שלך והגיע הזמן לשבור אותה. אני דוקטור ברק איילון, וביותר מ-25 שנים הכשרתי מאות מנהלים לפרוץ לתפקידים בכירים. אני יודע בדיוק מה מבדיל בין מנהל טוב למנהל שמשפיע באמת, ואני הולך ללמד אותך איך לעשות את זה. בסדנת הפורמולה הניהולית אני אלמד אותך 4 שלבים קריטיים. איך לשבור את המחסומים הפנימיים שלך, להיפטר מאמונות מגבילות ולאמץ את המיינדסט שמוביל להצלחה. אני אלמד אותך איך להסיר את המסכות ואיך לזהות את מנגנוני ההגנה שמעכבים אותך. איך לפתח נוכחות והשפעה עוצמתית, ואיך לתקשר, לשכנע ולהוביל בביטחון. אתה יודע שאתה מסוגל ליותר. עכשיו הזמן לעשות עם זה משהו. תשאיר פרטים ואני אראה לך איך לפרוץ קדימה.